המשתמשים בחומר שממנו עשויה האהבה, ה-PEA, מתחלקים לשני תתי סוגים עיקריים. משתמש נורמטיבי ומשתמש אובססיבי. המשתמש הנורמטיבי ב-PEA, התבגרות, צבא, קרס, חתונה, ילדים, צלוליטיס, חמתי, חמתה, חמותו, חמו. המשתמש הזה ידהם לגלות בוקר אחד שה-PEA, אותה תרכובת מופלאה שהציפה את גופנו בתקופה שהתאהבנו, לפי המדענים, התרכובת הזאת תיעלם כלא הייתה אחרי זמן קצר מאוד. ה-PEA הזה, שהוא סם אהבה, נמצא אצלנו רק לתקופה מסוימת. איזה תקופה? מקסימום 24 חודשים. מינימום שעתיים. תמונת פרג' הזאת של הזוג מול השקיעה היא מסעת נפש של כמעט כל אדם שאני מכירה, ואף אחד לא טורח להגיד לו שתוך זמן לא רב לא יישאר מזה זכר. יש שיא בגירושין אחרי 4 שנים, לפי פישר זה קשור לכימיקלים של אהבה, לא שהם נגמרו, אלא שהמוח הסתגל אליהם וכבר לא מגיב להם כך טוב. ואי אפשר לשמור על זה, או שזה פשוט לא, לא, אי אפשר, אי אפשר. אנחנו לא בנויים לזה, וזה גם לא המוצלח. אנחנו בנויים להתאהבות די קצרה, שהיא יותר זיכרון להתייחמות החייתית הקדומה, מאשר לבניית משפחה אנושית. את בעיית ההתאדות ודליפת החומר ממנו עשויה אהבה אפשר לפתור בדרך מאוד פשוטה. שינוי פאזה, הבאת ילדים לעולם, דבר שמבטיח מיידית התפשטות פתאומית של תחליף סם מופלא, האדולן של ה-PEA, חומר הורמונלי לא נורמלי בשם אוקסיטוצין. ומה זה האוקסיטוצין? זה הסם שישנו ב... שלושה מצבים. אחד זה אחרי אורגזמה, השני זה כשאימא יונקת את התינוק שלה, השלישי זה זוגות נשואים המון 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 זמן, שבאמת יש ביניהם כבוד הדדי, אהבה, אכפתיות, ואז קוראים לזה the cuddle drug. זה הסם של המוצ'קלה פוצ'קלה. מי שבוחר לא לעבור פאזה, לא להביא ילדים לעולם כמו כל אדם נורמטיבי, לא לזכות בסם של הפוצ'קלה מוצ'קלה, אדם כזה חשוף לסכנה מתמדת של התמכרות ל-PEA. כל מי שנוטל סם יודע שבהתחלה הוא לוקח מנה מסוימת ומקבל אפקט. כדי לקבל את אותו אפקט אחר כך הוא צריך להגדיל את המינון. והוא יכול להגיע למצב שהוא ייקח אפילו מנה יותר גבוהה ולא יקבל שום מינון. זה ההסתגלות. כלומר, הקולטנים במוח לא מגיבים יותר לחומר. אז ה-PEA הזה יכול להיווצר, אבל הקולטנים כבר לא מגיבים לו. יש אנשים שבאמת מכורים ל-PEA, וברגע שמגיעים לקצה, המאבק הכוח, הם בעצם עוזבים את הבן אדם שהם איתו, ואו מרגישים שלהיות לבד זה הדבר הכי טוב, אבל בדרך כלל מוצאים עוד מישהו, ואז מתחיל מחדש עניין ה-PEA. יש לנו דוגמה טובה בז'אז'ה גבור. היא עשתה כבר 10 פעמים, אני חושב. אני לא זוכר, אליזבת טיילור גם, 10 פעמים. זה ככה בולטות. לא כל מתמכר ל-PEA חייב להחליף בני זוג כמו זזה גבור ואליזבת טיילור. אהבה רומנטית שחורה, קשה, מדכאת, בלתי מושגת, גם היא מבטיחה מנה מזוקקת של PEA אשר לעונה הקדמית של המוח. אהבה רומנטית, by definition,
חובה את הכישלון כחלק פנימי שלה. היא הולכת על המוחלט, היא הולכת על הבלתי אפשרי. ולכן, כאשר היא מגיעה לבלתי אפשרי, היא מתגשמת באופן פרדוקסלי. יש בה אובססיות, יש בה שיגעון, יש בה פטישיזם, יש בה התרוצצות. זה אהבה שהיא לגעת בגבול בצורה קיצונית, לגעת במוחלט, לגעת בטירוף, לגעת בקצוות, עם הסיכון שאפשר להישרף.